בסייעתא דשמע המשיכים סימן ק"א, אמצע סעיף בייז, אמצע דברי הרמו למדנו בשיעור הקודם שהרמו מביא את שיטה סטייספס והראש, שהם אומרים שבאמצע סעודת פת אין דין של שינו מוקים. או גם סעודת פירות וכדומה, אם הניח מקצת חברים והוא חוזר, אז גם לא צריך לברך מחדש. אבל אומר הרמו מי הוא עם מסיח דייטוי, אם הוא יצא בכוונה שהוא לא הולך לאכול יותר, הוא יוצא <luxury> <ADA> והוא כבר במחשבה שהוא כבר סיים את סעודתו. כשחויזר והוא נמלח כן להמשיך לאכול, ועד צריך לבורך על מה שרואיץ לאכול אחר כך, רוכר רישיינו כדינס החדס. אחר כך יברר בקסם אוזן על הכל. ממשיך הרמו ואין חילוק בין חוזה עם שאוכל כבר, שיכול להמשיך לאכול בלי ברוכה, ובין סיים סעודו סדם בוקהם אחר, שגם שם יכול לאכול בלי ברוכה. ואם הוא אכל במקום האחר גם כן לחם, אז נראה בסעיף ד' ששם הוא מברך את המוזן כי שם סיום סעודתו, אז זה מוקו עם ברכה סמוזן. אבל צריך להדגיש, שהרי למדנו שני אופנים שמצילים מדין שינוי מוקו. אחד הנוחס חווירים, שניים אם הוא אכל דברים שטונים ברכה עם קוימום. הסיום הזה של ואין חילוק עולה רק על האופן השני. כשהוא אכל לחם, ולא הניח מצחווירים, אפילו שהוא ממשיך במקום אחר, הוא לא צריך לברך, כי זה הכל על סמך סעוד הראשון. אבל באופן הראשון שאכל דברים שאין תונים רוחמים כמוהם, למשל ישבו ואכלו פירות, שתו משקאות, אפילו שהניח מיצה סחבירים, זה מועיל רק שאם הוא חוזר לחבירים מהחבורה הראשונה לסעודה הראשונה, הוא יכול להמשיך לאכול בלי ברוכה. אבל לאכול ולשתות במקום אחר, שצריך ברוכה לכתחילה, לא יכול להועיל זה שהוא הניח חבירים שם, כדי להמשיך את הסעודה במקום אחר. מסיים הרמור וכי אינו במדינו ישאלו כשיטה זו. מוסיף הרמות שאפילו שאמרנו שאם הוא עומד באמצע סעודת סוד, לחם והוא יוצא והוא חוזר או צריך לברך זה הכל בדיעבד. מכל מוקים לכתחילה לא יעקר ממקוימוי ולא יברוכה. לפני ברכת המזון לא יצא שיברך ואז יצא דרך האישי דין שמו איש כך מלך זו ולהיכול. מי הוא לצורך מצווה או כגון שהגיע הזמן תפילי וחייב ללכת לבית הכנסת להתפלל מותר לצאת לפני שיברך ואיין סימן קפד. אז למעשה יש בזה שתי עניינים הרמוק כותב שחוששים שמא ישכח לחזור ולאכול ולברר במקומו. או מוסיפה משתפרו שישה כל כך עד שירעב ויפסיד את ברכס סמוז כי כבר עבר שיעורי כל... אז אם כל זה החשש, אז אם הוא עובר למקום אחר להמשיך שם לאכול, הזמינו אותו. למשל, אדם שסועד סעודת עד שבת בביתו, ובאמצע הסעודה הוא עובר לסעודת שבע ברכות, לא שייך את החשש הזה כאבי, הוא הולך שם לאכול, ושם הוא יברך אחרי שהוא יגמור לאכול. אבל מביא המשתברו שיש עוד עניין שלכתחילה לא יעקור ממקומו עד שיברך. כי רק בדיבת שכווי יצא אומרים שמותר לו לאכול ולברר במקום השני כי גם שם מקומו. אבל לכתחילה מצווה לברך במקומו שאכל לפני שיצא. וכמו שמובא כאן על שולחנוך אבא בן איש חי, דבר שטעון ברוכב במקומו כמו לחם, כשם שמועילה חשיבותו להצריכו ברכה במקומו, כך מועילה חשיבותו להצריך לברך עליו לפני שעוקר המברך במקומו. לכן צריך לברך לפני שיוצאים. מובן שריגרוס מוישה כותב שבדברים שטוננים ברוכם עם הון האכילה היא באופן של קביעות והכל אכילה אחת היא. ולכן גם הברוכן נחשב לדבר אחד עם האכילה. והתאירה אמרה שיגמור את אכילתו בברכה. במקום אחר אין הברכה נראית כשייכת עם האכילה. מה שאין כי בדברים שאינם טוננים ברוכה במקום הון אז כל בליה נחשבת אכילה בפני עצמה. ואם כן אין שייך להחשיב את הברכה כגמר האכילה כיוון שהאכילה הסתיימה בשעת הבליה הגרחב שיינבר כותב שמקום ההודעה מורגש ביותר במקום בו הייתה סעודה והנאה. ולכן ברכות חשובות והודעתה חשובה יש הקפדה לומר במקום שנהנה וגם יש גם הקפדה לא לצאת לפני זה. אלא אם כן אומר המשתברורו אם הייתה דעתו לכתחילה בשעה סמואצי לאכול גם בעוד מקום אז לכתחילה שני המקומות נחשבים כמקום האכילה ולכן אפילו לכתחילה יכול לעבור גם אפילו לבית אחר ולהמשיך לאכול שם. אבל רק בלחם לא בפירות אז שוב, כמו שהגרחב שיימברג מסביר, שפרות כל אכילה ואכילה נחשבת כקביעות לעצמה. ולכן אין דעתו מועילה לצרף שני מקומות מחולקים. מה שאין כן בלחם שהקביעות אינן מבטלת בכדי, לכן אם חשב בשעה שברך המועצי לעקום במקומו, נחשבים שני המקומות כמקומו הקבוע. ולכן, אומר המשתברורו, זה, זה מה שנהגו, שולחים לסעודת נישואים כמו שהזכרנו. למה? כי הוא לכתחילה התכוון להמשיך שם, ואז שני הבעיות אינם. חשש הרמות שישכחנו מלברך, איננו, כי הוא הולך לשם להמשיך, להמשיך שם סעודה, לא הולך סתם להסקה באמצע סעודה. חשש שנמוקים לכתחילה, אז כיוון שהייתה לו דעת, אז לכתחילה נקבע מקום החלטתו בשתי המקומות, אז שתי החששות אינם. כמו כן, אומר השבט הלוי, אלה שהולכים באמצע סעודה להמשיך את הסעודה בטיש, בשוחר רבותיהם, הם לא צריכים לברך בקטמות לפני שיוצאים, כיוון שלכתחילה חשבו בשסביר קסמויצי ללכת לשם, וגם הולכים שם להמשיך את הסעודה אז אין את עכשיו כותב משתברו שלעצם הדין, בטייס הזה בראש משמע, שאין להחמיר בזה, לברך לפני שהוא יוצא, רק כשהוא יצא מנת להפליג, הוא יוצא לזמן רב, אז חוששים לשתי החששות האלה. האם הוא יוצא מנת לחזור לאלתר, ולאלתר הכוונה ממש מיד, מותר לכתחילה לצאת ולחזור מיד. למעשה כותב משתברו שבהלוכה הוא מביא שזה לא כל כך ברור כל העניין הזה. ולכן לכתחילה, זה נכון לנהוג כמו שהרמוק כותב, שלא לצאת באמצע הסעודה לדבר הרשות. אלא לגמור את הסעודה, לברך ואז הוא ילך. אבל אם הוא כן רוצה לצאת, אז לא ינע כמו הרמור לברך ואז הוא יצא אם הוא מתכוון לחזור ולגמור סעודתו. כי אז הוא עומד באמצע סעודה ויש שש ברוך שאין לו צריכו. הוא יברך עכשיו בקעת המזון, הוא יצא, הוא יחזור, שוב המויצי, שוב בקס המוזן. רק אם הוא משער שייתכן שהוא יפליג הרבה זמן, נכון יותר בקס המוזן ואז יצא. אז זה סיכום. גם לאשכנזים שנוהגים כמו הרמו שבסעודת לחם אין דין שני מוקויים אסור לכתחילה לצאת באמצע סעודת לחם אלא באחד משלוש אופנים. אופן ראשון שיוצא על מנת לחזור לאלתר למשל הוא יושב בסעודה ואז הטנדר מצפצף למטה בוא תיקח את הילד הוא יורד לוקח את הילד חוזר מיד לסעודה זה ודאי שמותר. אופן שני לצורך מצווה אוי ורס עובר או זמן תפילה הביר הלוחם מוסיף אפילו לצורך מצווה שאין אוי האופן השלישי שצריך רשוס אבל בשתי תנאים. הייתה לו דעת לכתחילה בשביל להסביר קסמויצי שהוא יצא באמצע וגם הוא הולך למקום אחר להמשיך שם לאכול, לא יוצא לעסקיו. בכל שאר האופנים, אז לפני שהוא משנה את מקומו, לפי הרמו יבער בקסמוזן ורק אז יצא. המשתברו הפוסק, לכתחילה יחמיר לא לצאת, אם הוא הכרח לצאת, לא יבער בקסמוזן אם הוא הולך לחזור ולהמשיך לאכול, אלא אם כן הוא יצא ליציאה גדולה. מסיים המשתברו, גם אם לא אכל לחם, אלא פירות ושאר דברים, שבעצם אין עומתו נברוך במקומו, אפשר לכתחילה לברר מקום אחר, משמע מכמה ארכואינים שנכון ליזהר לכתחילה, לא לצאת במקומו עד שברר ברוך ארכואינו, מחשש, שמא ישכח. המסיב בשער הציון, שאם הוא יוצא על מנת לחזור לאלתר, בוודאי אין להחמיר, גם לגבי לחם לא מחמירים. אבל, משל, אדם יושב ושותה קפה, ואז קוראים לו לצאת רגע למטה, הוא יוצא למטה, הוא לא צריך לברר בו נפ אבל שעה כל הכנסת לחברה מחדש, כי ברגע שהוא יצא באמצע שתיית קפה, שזה לא סעודת לחם, אז ודאי שיש כאן שינור מוקם, אפילו ביציאה רגעית מחוץ לבית, ורק ברוך האחרונו יפתור את שתי השטיות או את שתי האכילות בברכה אחת. עד כאן הדף היומי.